שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. ההתכנסות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה כל שני וחמישי כאן בזום. לפני שנתחיל היום אני רוצה להזכיר שני מקרים, שונים בעוצמתם אך קשורים קשר הדוק. בשבוע שעבר ערכה, ובמהלך כל השבוע שעבר, ערכה משטרת ישראל בשבוע שעבר ערכה באופן חד פעמי משטרת ישראל פשיטה גסה ואלימה על ביתה של פלסטינית פעילה נגד הפשיעה בחברה הערבית, אישה בת 60 מהצפון. בביתה הותרו שני דגלי פלסטין בארון, ומגנטים של אותו דגל מאיים כנראה, ואלו הספיקו על מנת לעכב אותה לחקירה. לשאלתם ענו לה השוטרים כי הם פועלים ממשטרת בן גביר. אותה משטרה בסיוע השב"כ מטילה את אימתה ומתאמרת במהלך השבוע האחרון ביישוב תראבין, מה שנראה כמסכת ענישה ואיומים שכללה פשיטות, מהומות, מעצרים, מחאה, שהגיעה לידי הריגתו או שמא רציחתו של מוחמד הסנה אל מול אשתו וילדיו. כאמור, הסיטואציות שונות, אך משותף להם האיום, הפחד, התסכול והייאוש שהם מנת חלקם ההולכת וגוברת של פלסטינים ערבים גם בתוך גבולות 48, ושהם קשורים, איך לא, גם לג'נוסייד בעזה. מי שיש לה ניסיון עצום בעבודה עם ובעמידה נגד אלימות בחברה הפלסטינית וכנגדה, היא האורחת שלנו היום. נאילה עוואד, מנכ"לית נשים נגד אלימות מנצרת, היא פעילה פמיניסטית ותיקה. היא תחלוק איתנו את ניסיונה ותובנותיה על עשייה פמיניסטית בצילם המצטלב של ג'נוסייד, פשיזם ופטריארכיה. כנהוג אצלנו, נאילה תדבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הדיון לשאלות באמצעות הצ'אט. נאילה, תודה רבה שהצטרפת אלינו, הבמה שלך. טוב, קודם כל תודה לכם איילת, עידו וליאור על היוזמה הנועזת, לדעתי בכל העניין של מהלך כ-30 שבועות כבר. 29. 29 שבועות שאתם מתמידות להמשיך ולדבר, והכותרת של עיניים על עזה, שכאילו לא מוותרים, לא מוותרות, אומרות את האמת, אפילו אם קשה לנו, אם אנחנו מפחדות. את ציינת את שני המקרים, שזה ליווה אותנו, ועד היום אתם שאלתם אם מקליטים, אפשר להקליט, אני אומרת שכן, אבל את היחס העוין, הפחד, האיום של משטר פשיסטי שרודף אחרינו ומשתמש כאילו ורואה בנו, ואני מדברת בנו כפלסטינים, פלסטיניות, אזרחי המדינה, כפצצות מתקתקות וכטרוריסטים, זה מלווה אותנו לא רק מהשביעי לאוקטובר, זה התחיל מלפני, כל הזמן, הרדיפות, כל פעם יש משהו, אבל גם בשביעי לחודש, בשביעי לאוקטובר, זה ליווה אותנו מתחילת היום הראשון. ואני זוכרת כפעילות פמיניסטיות את הפחד, ההפחדה, ההשתקה, את הרדיפה הפוליטית, את המעצרים של סטודנטים וסטודנטיות, אפילו את איזה מילים להשתמש בהם, לדבר על ג'נוסייד, איזה חתימות לחתום על איזה גילויי דעת, לחתום לא לחתום, לפנות לעורכי דין, משפטניים, משפטניות בעניין הזה, לחתום על גילוי דעת או לא, האם זה חוקי או לא חוקי, אפילו כעמותה פמיניסטית שאף פעם לא שתקנו, היינו צריכות לעצור קצת, לברר, לבחון. ואני זוכרת את הימים הראשונים כשנפגשנו פגישות צוות או ועד מנהל, היינו מוצאות את הטלפונים שלנו מהחדרים, להשתמש אתם זוכרים את כל העניין המשחק הזה של
מילוי מילה חסרה, אז היינו משתמשות גם בטקטיקה הזאת בשביל להביע את עצמנו ולדבר על הפחדים שלנו. ועד היום זה מלווה אותנו. יכול להיות שעוצמות שונות, המינונים שונים, יכול להיות שיש הרגשה של יותר קבוצות נאבקות ביחד, עומדות ביחד, אבל עדיין העניין הזה של השתקה, הפחדה ואיום, אפילו אני זוכרת את עצמי, הייתי צריכה להגיד לבן שלי, שהוא בן 24 היום, לא לדבר, על אף שגידלתי אותו שזכותך לדבר ולהגיד מה שאתה רוצה בלי היסוס. לא לעשות share, כי הוא גם קיבל איומים מהקולג' שהוא למד פה בזמנו, מהקבוצת הסטודנטים. ואפילו באקדמיה אמרו לו, נו, אנחנו שמענו שאתה, כאילו הוא סך הכל עשה share על כל העניין של דאבל סטנדרטס, למאמר כזה שמדבר על דאבל סטנדרטס, והשוואה בין מה שקורה עם עזה לבין מה שקורה באוקראינה. ואז הייתי מבקשת ממנו לא לעשות share ולא לדבר, לא להגיד מילה, וזה כאב. אבל זה היה חלק מהמחירים שהיינו צריכים וצריכות לשלם. עד פחות מחודש החלטנו שאנחנו צריכות למצוא את השותפות האמיצות מהחברה הישראלית היהודיות שיוצאות נגד כיבוש, נגד פשיזם. ואת האמת עשינו עבודה כזאת שהיינו צריכות לחפש את אותן נשים. כי גם אלו שהיו שותפות הפמיניסטיות שנאבקו אותנו לקידום זכויות במאבק נגד אלימות מינית, נגד רצח נשים, כל העניין של קידום זכויות אזרחיות, פתאום התפכחו. פתאום אני שומעת הדים של שימותו כולם בעזה. איך זה תואם ופוגש את האידיאולוגיה הפמיניסטית שיוצאת נגד כל דיכוי וכל השפלה? וכן, זה הותיר אותי עם סימני שאלה, עם תסכול, עם הרגשה של אין מי לפתוח בהם. אבל כן, ב4 לדצמבר נפגשנו פעם ראשונה קבוצת נשים פלסטיניות ויהודיות, על אף שבמפגש הראשוני היה פחדים לדבר, להגיד, להיות אמיתית, לשתף ברגשות, ואז פתאום אנחנו מוצאות את השותפות שלנו כפלסטיניות ויהודיות, שכולנו מפחדות, שכן דיברנו על הפחדים שלנו, על הניכור, הרגשת הניכור, הלבד, כי באותה תקופה, ב7 לאוקטובר ואחרי ה7 לאוקטובר, אני חושבת הפמיניסטיות האמיתיות כן הרגישו תחושת הלבד הזאת, שגם המשפחות, וכן חלקן שיתפו אותנו, נשים יהודיות ששיתפו אותנו שהמשפחות הייתה חלוקה בתוך המשפחה עצמה. אלה שנתנו יד למה שקורה בעניין הזה של כן, גם לג'נוסייד, גם לרצח עם, גם שלא משנה, העיקר לשמור על הביטחון הלאומי, ולא משנה מה יעשו, ונשים שהתמודדו, היהודיות שהתמודדו, ואני לא אדבר בשמן, כי הן גם מצאו את הבמה ודיברו, אבל להרגיש שיש עוד שותפות שיכולות להוביל את המאבק ביחד, ואז קראנו לזה מרחב פמיניסטי, ובאמת זה המרחב הראשון שנתן את
שאנחנו לא נאבד את האנושיות שלנו, ועל זה עבדנו ופעלנו. אנחנו לא נרצה ולא נוותר שילקחו מאיתנו את האנושיות שאנחנו מאמינות בה. ואז יצאנו להפגנות, הרמנו שלטים נגד רצח עם, יצאנו לתל אביב, אני זוכרת ביוני 24, והרמנו את השמות של הילדים שנרצחו בעזה והאנשים שנרצחו בעזה. לא היו ויכוחים, בטח היו ויכוחים. מעל 18 ילדים, מתחת לגיל 12 ילדים, איזה גיל של ילדים? כי לא רוצות שיתייגו אותנו, שמרימות שם של מישהו שיכול להיות מהנוח'בה. היה ויכוח, אבל יכולנו לדעת איך להתמודד עם הוויכוחים האלו. והצלחנו להתמודד. אני זוכרת שהראשונות שדיברנו במאי 24 על הרעבה כפשע מלחמה. ואני חושבת שאלו היו המבחנים אמיתיים של מאבקים צודקים, של המובן הזה של פמיניזם, המובן הזה של ראייה כוללת, שאנחנו לא רק מדברות על קידום זכויות נשים, כי עם רגב אפשר לדבר על קידום זכויות נשים, אבל זה לא הפמיניזם האמיתי. מישהו דוגל ברצח עם, מישהו דוגל ברצח אנשים, מישהו דוגל ונותן לגיטימציה לדיכוי של כל בן אדם ובת אדם איפה שהוא נמצא. אני חושבת שצריך לשאול את השאלות הקשות. האם זה יחשב קידום ראייה פמיניסטית? ואלו שאלות מאוד קשות, וכן, אלה שאלות שצריכות לשאול אותן כפמיניסטיות. מי השותפות והשותפים שלנו? תודה, ניילה, על הדברים החשובים. נגמרו 8 דקות? זהו, כבר יותר. מה את כבר אומרת? 10 כמעט. אבל תודה על הדברים הקשים וגם המרגשים שלך, ובאמת היה לי הכבוד לעמוד לצידך בכמה מהמפגשים האלה, ואני מבינה בדיוק את מה שאת אומרת על כוחה בעצם של סולידריות. אני רואה שהיו והן ממשיכות איתנו. וחשוב לי לציין שאנחנו עורכות כנס פמיניסטי במרץ, ב8 למרץ, שקראנו לזה שמאל פמיניסטי. כן, כן, רשמו אולם לפניכם, כנס שמאל פמיניסטי במרץ. יש לנו כבר כמה שאלות. שואלת ליאור, תודה רבה על עבודתך החשובה והדברים המרגשים. האם הבריתות בין נשים פמיניסטיות אפשרו לדבר בפתיחות גם על הקונפליקטים ביניכם, וגם האם התחוללו שינויים אמיתיים אצל המתפקחות? זאת אומרת, יכולתם גם לדבר עם המתפקחות, או שהם נשארו מחוץ לדיון? כן, אני חושבת שבמרחב הפמיניסטי וחוץ מהמרחב הפמיניסטי דיברנו על קונפליקטים. אני זוכרת את כל העניין של ג'נוסייד, קצת התחלנו בהתחלה, יש מישהי שבקבוצה שלא הגדירה את זה כג'נוסייד, אבל אני חושבת שבסופו של דבר כן, דיברנו על זה יותר, התבטאנו בעניינים אפילו הקשים והקונפליקטים. עם המתפקחות את האמת, אני עדיין לא מצליחה לדבר, ואני בוחרת כאישה פמיניסטית, בוחרת היום עם מי לשתף פעולה, עם מי לדבר. אני יודעת שלא קל, קשה, אבל זו האמת. צומצמו המעגלים שאני כפלסטינית פמיניסטית מאמינה שאפשר לשתף פעולה איתם. אני לא יודעת עד כמה זה ימשיך, אבל עדיין אני בתקופה של כעס, זעם, ואי אפשר לראות את האפשרויות של שיתופי פעולה. באמת בהמשך לזה, עידו שואל,
מה מהניסיון שלך אפשר לעשות, צריך לעשות, כדי להותיר את ערוצי התקשורת, אלה שכן הצליחו להמשיך להתקיים, להתיר את ערוצי התקשורת פתוחים בין הקולקטיבים הפלסטיני והיהודי, ואם יש לך עצות ממש פרגמטיות, כאילו את אקטיביסטית כבר הרבה מאוד שנים, אם יש לך עצות פרגמטיות לאקטיביסטיות ואקטיביסטים שרוצים להותיר את התקווה בחיים, איך עושים את זה? להאמין, להאמין אחת בשנייה שאנחנו כן. כי בפשיזם אי אפשר להיאבק כפלסטיניות לבד. בגזענות אי אפשר להיאבק כיהודיות פמיניסטיות בלבד. את הפשיזם והפונדמנטליזם והפטריארכיה, אני מאמינה שאנחנו, אנחנו לא בפריבילג' של להגיד שאנחנו לא נשתף פעולה, ואני מבינה את הפלסטיניות שאומרות שאנחנו לא נפגשות, ואנחנו לא רוצות להיות שותפות. אני מבינה אותן, אוקיי? אבל אני לא חושבת שזה חלק מהאפשרויות של להשפיע בסוף. אני לא אכלוא את עצמי בחדר שלי משלי, ולעשות את העבודה אך ורק בחברה הפלסטינית ולהגיד אני עשיתי את שלי. אבל אני לא אעשה את העבודה במקום הקבוצה של הנשים היהודיות שהן גם צריכות להיאבק. אנחנו יכולות לחשוב ביחד, לדבר ביחד, לפתח טקטיקות ואסטרטגיות ביחד, אבל אנחנו צריכות גם לעשות את העבודה בנפרד, עם קבוצות שונות, עם מרחבים שונים, וזאת ההמלצה שלי. איך אפשר גם לא להיסגר בתוך המעגל והקלאב שלנו, ולנסות לצאת ולהרחיב את ההשפעות שלנו, אם זה בקבוצות גיל שונות, אם זה באוניברסיטאות, אם זה בשיתופי פעולה של אנשים שמאמינים, כמו המרחבים שאתם יצרתם גם, או באקדמיה או מחוץ לאקדמיה. אני חושבת שאלו, ועל זה צריך לדבר ולחשוב, ולכן אני חושבת העריכת כנס פמיניסטי, שמאל פמיניסטי, זה בא כצעד ביטוי של לחשוב ביחד ולנסות לפתח אסטרטגיות שונות ולקדם אותן במהלך השנים הבאות, כי זה לא עניין של כפתור ואז הכל ישתנה. מה שעברנו מאוד קשה, וזה לא רק בשנתיים האחרונות, אלא זה במהלך מ-48 עד היום, אבל אנחנו לא פריבילג' כזה שלהגיד זו לא אחריות שלנו. מי שדוגל בזכויות אדם חייב לקחת את זה על עצמו. אז אולי באמת יש פה שאלה שמתאימה פה, שואל דוד, האם היו לכם שותפויות גם עם גברים יהודים או ערבים? ואולי אני ארחיב את השאלה, ושאלה מה המקום בכלל של גברים במאבק פמיניסטי? אני פשוט שומעת אותך מקוטע עכשיו, אתם שומעים אותי? אנחנו שומעים אותך דווקא טוב, השאלה הייתה לגבי שותפויות עם גברים, ומה המקום של גברים, אם בכלל, במאבק פמיניסטי. פחות עם גברים, גברים בכלל, או גברים יהודים וערבים, פחות היו לנו שותפויות, אבל אנחנו כנשים נגד אלימות וכפעילות פמיניסטיות, אנחנו היינו שותפות גם בשותפות השלום, שניסתה לקדם. אוקיי, לא בכל דבר היינו שותפות, כי גם לא התאים לנו להיות שותפות בכל מה שהיה, גם מבחינת אידיאולוגיה, גם מבחינת רעיונות שעלו, אבל כן היה חשוב, ושם יש גברים ונשים. אבל האם זו האחריות גם למצוא את הגברים השותפים? אני חושבת שכן, וזה חלק מהעשייה שלנו כנשים נגד אלימות, ואני חושבת כפמיניסטיות. זה לא רק מאבק של נשים, מאבק פמיניסטי זה כן אמור להיות שותפים, שותפות, ביחד בשביל לשנות, בשביל להיאבק בכל מה שמהווה גורמי דיכוי
באפליה כלפינו. טוב, זה מילים מאוד חזקות וחשובות שאנחנו לצערי נאלץ לסיים איתם. אני רק אגיד שעופרה כותבת פה לא שאלה, יותר אמירה, היא מזכירה את הביטוי של שותפות גורל. זאת אומרת, זה הגורל שלנו, והגורל שלנו, אנחנו שותפים לגורל, אבל הגורל שלנו גם להיות שותפות של יהודיות מהשמאל, עם נשים ערביות, או אני אגיד פמיניסטיות יהודיות מהשמאל ופמיניסטיות פלסטיניות, על אף השוני המבני בינינו והאי שוויון המבני בינינו. אני אזכיר שוב את מה שכבר אמרנו, כנס השמאל הפמיניסטי יהיה במרץ, ובינתיים אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, נאילה, שבאת ודיברתי איתנו ואמרת את הדברים הממש ממש חשובים האלה והמרגשים. אני מזכירה גם שב-21 בינואר אנחנו ניפגש פנים אל פנים בכנס שאנחנו מקיימים כאן בחיפה, ואנחנו הזמנו את כל דוברי עיניים על עזה, אני מקווה שגם נאילה תגיע, וכמובן אתכם הצופים, המשתתפים הקבועים והמזדמנים. אנחנו נשלח עוד תוכנית מפורטת, אבל ב-21 בינואר, וביום חמישי תהיה כאן יעל לבקוביץ' ותדבר איתנו על החוויות שלה של התנגדות במרחב הציבורי. תודה רבה נאילה, תודה רבה לכולם, להתראות ביום חמישי. תודה לכם, תודה לכם. תודה רבה. המשך יום נעים. יעתיק אל עפיה, תודה נאילה.